במקרה יש לי תואר ראשון בעיצוב תעשייתי, ובמקרה שני ההורים שלי משתמשים בכיסאות גלגלים, ובפרויקט גמר שלי בעצם בחרתי לעשות תיק לכיסא גלגלים. אז ככה זה התחיל. אני מעצב תעשייתי, מעצב כל מיני תיקים, ובמיוחד מומחה לתיקים לאנשים לכיסאות גלגלים. להבדיל מתיקים, מה שנקרא להולכים על שניים, תיק לאנשים בכיסאות גלגלים צריך להתחשב בכל הצרכים של הלקוח. יש כל מיני סוגים של כיסאות שמצריכים טיפול שונה בבעיה לאיך אנחנו נותנים גישה לאותם אנשים, לחפצים שלהם. ניקח לדוגמה תיק גב. מישהו שיושב כל הזמן על כיסא גלגלים, אובייסלי לא יכול להשתמש בתיק גב על הגב. יש כמה דרכים לפתור את זה, אבל הרעיון הוא לנסות בעצם להתממשק לכיסא גלגלים בכל מיני מקומות, כדי לתת את הגישה הכי טובה שאפשר בחפצים האישיים. זה לגמרי מקום טוב להשתמש בו אסטרטגית מאחורה, אבל יש גם איזושהי בעיה שבאה עם זה, כי הגישה בעצם למאחורה היא הרבה יותר קשה. אז בגלל זה פיתחתי תיק שהוא מותאם בדיוק בשביל זה, הוא נועד להישלף קדימה למשתמש. ונותן לו גישה מלאה לכל החפצים שלו, ואפשר ממש בקלות להחזיר את זה אחורה. אז עוד קונפיגורציה תהיה משהו שבעצם יושב כן על הגוף, מעוגן בשלוש נקודות הגינה, מה שמונע מהדבר הזה לזוז, עדיין נתת את היכולת לבן אדם לתפעל עם הידיים שלו כיסא גלגלים, ובעצם לכל שימוש אחר. יש תיקים לאנשים בכיסאות גלגלים, אבל לצערנו הרב, התעשייה הגדולה לא ממש שמה את הצרכים של המשתמשים בפרונט, ומדובר בתיקים מאוד מאוד זולים, לא כל כך אסתטיים ולא מאוד מאוד פרקטיים. יש מעט מאוד חברות בעולם שמתעסקות בזה בצורה קצת יותר רצינית, ונותנות פתרונות קצת יותר רציניים כמוני. אני שם את המשתמשים במרכז ואת הצרכים שלהם, כשאני מתכנן או מעצב תיק, הדבר הראשון שחשוב לי זה שיהיה גישה לחפצים האישיים שלו. שזה ייראה גם מאוד מאוד טוב, שיראה שיקי, עכשווי, ולא ייראה כמו איזה מוצר רפואי כזה מסכן. אבל זה מצחיק להגיד שרק כשהתחלתי לחקור את העניין של התיקים, הבנתי בעצם את הבעיות המהותיות שקיימות, שצריך לתת איזשהו פתרון שהוא הולם. אני, כשהייתי בסוף הלימודים, הייתי צריך לבחור פרויקט גמר, ואחד מהדברים שהעליתי לעשות זה תיק לכיסא גלגלים. התחלתי לחקור את הנושא הזה, ובעצם קניתי מכונת תפירה. לא ידעתי לתפור. ופשוט התחלתי לתפור בבית. אחרי כמה עשרות ניסיונות, הצלחתי להגיע לאיזשהו משהו שנראה שהיה כן מוצלח, כי זכיתי לקבל פרויקט גמר מצטיין בלימודים. ומאז בעצם עשיתי עוד דגמים, עוד מודל, ניסיתי את זה על אנשים, קיבלתי פידבקים. זה תהליך פיתוח, הבדיקת משתמשים, מה שנקרא, היה מאוד קל. הייתי חוזר הביתה, שואל את ההורים שלי מה הם חושבים. אגב, כל אחד מהם משתמש בסוג שונה של כיסא. האמא שלי משתמשת בכיסא ממונה, ואבא שלי משתמש בכיסא ידני. זה שני סוגים של משתמשים שהם מאוד שונים אחד מהשני, וצריך לתת להם פתרונות שונים. אז יכלתי לשאול כל אחד מהם בדיוק מה הוא חושב, ומה הוא חושב שצריך לשפר. הידיעה שאני יכול, למעשה, לשפר חיים של בן אדם, אם נקרא לזה יחסית השקעה קטנה מצידי, זה מה שדוחף אותי קדימה. ככה זה מתחיל, יש איזה שהם מידות כלליות או תאים שאתה יודע שהם רוצים להיות באיזשהו מקום, אז כל התכנון הוא במחשב, ואז הדבר הזה עובר בעצם לחיתוך לייזר של הגזרות. מראש בעצם מכינים גם את הרוחסנים, גם את הרצועות, את הקליפסים, את כל מה שבעצם התיק מצריך, ותלוי בעצם בתיק ובמורכבות שלו, אבל באופן כללי מייצרים קודם כל את החלק הקדמי, אחרי זה את האחורי, אחרי זה את הצדדים או הלמעלה למטה, ואז בעצם אחרי שיש את כל החלקים האלה, אנחנו מתחילים את תהליך התפירה ובעצם מחברים את הכל ביחד. פתאום הקסם קורה ונוצר תיק. משתמש אך ורק בחומרים הכי טובים, הכי איכותיים שאני יכול לשים עליהם את הידיים. זה מתחיל בכל מיני סוגי קורדורות. זה בעצם בדי ניילון, מאוד מאוד חזקים, עם תקן צבאי. החל מהבדים עד לרצועות. יש לי כמה קליפסים מאוד מאוד מיוחדים שאני משתמש, שמבוססים על מגנט.
ממש ממש חשוב לי שהתיקים והיצירה שלי תחזיק הרבה זמן, ובעצם תיתן את הביטחון למשתמשים שהם יודעים שהדבר הזה לא הולך עכשיו להיקרא להם כל יום. כרגע אני לא בטוח שאפשר להתפרנס רק ממכירה וייצור של תיקים לאנשים בכיסאות גלגלים. יכול להיות שאני אבין אחרת בעתיד. אני בינתיים מייצר כל מיני סוגים של תיקים, ואני נותן שירותים לפיתוח מוצרים לכל מיני חברות ויזמים בתחום הייצוב התעשייתי. הייתי מאוד רוצה להיות, נניח, בעוד 5 שנים, 10 שנים, באיזשהו מקום אחר לגמרי, עם כמה שאני מאוד נהנה להיות פה במרכז תל אביב בחלל של 20 מטר, הייתי רוצה להפוך את זה לעסק אמיתי, ובעצם להצליח להגיע ולשפר את האיכות של החיים של אנשים בכל העולם. אז בואו נקווה, בעזרת השם נעשה ונצליח.